אני רוצה להזמין את כבוד שופט בית המשפט העליון בדימוס, מי שהיה גם היועץ המשפטי לממשלה, מר מני מזוז, בבקשה. ערב טוב, אני רוצה לייחד את הדברים שלי לכמה הערות שמכוונות לשאלה למה כל כך חשוב לקיים מאבק נגד היוזמות והמהלכים של הממשלה שמתקראים רפורמה במערכת המשפטית. אני אתחיל בהערה לכאורה טרמינולוגית. הממשלה ושלוחיה בשיח הציבורי והתקשורתי מדברת על רפורמה במערכת המשפט. מונח לכאורה תמים ואפילו קצת חיובי, מי בעצם נגד רפורמות, נגד תיקון. אלא שאין מדובר ברפורמה משפטית, מדובר בהפיכה משטרית לא פחות מכך. מדובר בריצת עמוק ממש לפגיעה בכל הערכים הדמוקרטיים. מדובר בסדרה של מהלכים שמכוונים אומנם בעיקר נגד מערכת המשפט, אבל המטרה האמיתית שלהם היא לרסק את הדמוקרטיה הישראלית, לפגוע פגיעה אנושה בכל מערכת האיזונים והבלמים שעליה מבוססת הדמוקרטיה הישראלית, כל דמוקרטיה, וכפועל יוצא מכך גם פגיעה קשה במכלול זכויות האדם. זה שיח אורווליאני מובהק שיש בו ניסיון להסחת דעת ולהטעיה, ואסור לתקשורת ולציבור ולשיח הציבורי ליפול למלכודת הזאת ולאמץ את הטרמינולוגיה של רפורמה כביכול. אבל נראה שהציבור אינו טיפש ולא קונה את הספין שמדובר ברפורמה משפטית שלא בהכרח נוגעת אליו אלא למערכת המשפט בלבד. הציבור מבין שיש כאן הפיכה משטרית שתשפיע על כל דמותה ואופייה של המדינה, ושיהיו לה השלכות על כל הציבור, על כל תחומי החיים, על זכויות האדם, על חירויות הפרט, על תקשורת חופשית, על כלכלה, על תרבות, על מדע, על הכל. אנחנו רואים כיצד קבוצה אחרי קבוצה בחברה הישראלית מצטרפות ומביעות התנגדות למהלכי הממשלה. בכירי המשק, אנשי תקשורת, ראשי בנקים, אנשי משפט ועורכי דין, ראשי אוניברסיטאות, צמרת הכלכלנים במדינה, כולל נגיד בנק ישראל, קצינים בכירים בדימוס, תעשיות ההייטק, חברות השקעה, סטודנטים, ובעיקר הציבור הרחב שיוצא בהמוניו שבוע אחרי שבוע להפגנות ענק. אז מדוע בעצם המהלכים מכוונים בעיקר נגד מערכת המשפט? התשובה היא שבישראל מערכת המשפט היא למעשה החסם היחיד והאחרון בפני דורסנות של השלטון. התשובה היא שפגיעה במערכת המשפט היא בעצם ריסוק הדמוקרטיה, שרשות שופטת עצמאית היא הבסיס לדמוקרטיה מתפקדת, להבדיל מדמוקרטיה למראית עין בלבד. במדינת ישראל הדמוקרטיה היא חלשה, ללא מנגנוני הגנה שמקובלים בדמוקרטיות אחרות בעולם. התנועה הציונית הייתה בעלת מורשת דמוקרטית מראשיתה. התנועה הציונית למשל הכירה בזכות בחירה לנשים, כשברוב מדינות העולם עדיין לא הכירו בזה. הדמוקרטיה הייתה מובנת מאליה לאבות המייסדים של המדינה, ולכן כנראה הם לא טרחו לבנות לה חומות מגן ומנגנוני הגנה שמקובלים בדמוקרטיות אחרות בעולם שצמחו מתוך משטרים מונרכיים ודיקטטוריים לסוגיהם. על מנת ששלטון הרוב לא ינצל את כוחו לפגיעה במיעוט ובערכי הדמוקרטיה וזכויות האדם, הדמוקרטיה קובעת לצד עקרון הרוב את העקרונות של הפרדת רשויות ומנגנוני ביזור הכוח, איזונים ובלמים, checks and balances. מדינת ישראל היא כנראה הדמוקרטיה החופשית היחידה שאין בה מנגנונים אפקטיביים של ביזור כוח המקובלים כולם או בחלקם בדמוקרטיות אחרות. כך בישראל אין חוקה נוקשה שמגבילה את סמכויות הממשלה והפרלמנט ושאינה מאפשרת לפגוע בעקרונות הדמוקרטיה ובזכויות אדם. במדינות אחרות הזכויות האלה מעוגנות בחוקה וכל שינוי או תיקון
יש עקרונות שלא ניתנים בכלל לשינוי, ויש עקרונות שגם אם הם ניתנים לשינוי, הם דורשים הליך מורכב וארוך ורוב מיוחס, שאילו היה קיים בישראל, הממשלה לא הייתה יכולה לקדם אף אחד מהמהלכים המתוכננים שלה. בישראל אין שני בתי מחוקקים, בית עליון ובית תחתון, שלעיתים קרובות נשלטים על ידי מפלגות שונות, כמו למשל בארצות הברית, היום וברוב התקופות. בישראל יש בית מחוקקים אחד, הכנסת, שנשלט, כפי שכבר הוזכר כאן, קואליציונית על ידי הממשלה, והוא לא משמש בעצם שום חסם בפני הממשלה. בישראל אין גם משטר פדרלי שקיים במדינות רבות, שמבזר את הכוח בין שלטון מרכזי לשלטון מקומי, שלטון מקומי שאחראי בעצם על רוב הדברים שהאזרח נזקק להם בחיי היום-יום. בישראל אין חלוקה פדרלית, ולרשויות המקומיות יש עצמאות מאוד מוגבלת. עירייה בישראל לא יכולה אפילו לקבוע הנחה בארנונה בלי אישור מהממשלה. בישראל אין בחירות אזוריות, בחירות שבדרך כלל מחזקות את נבחרי העם, כי הנבחר בבחירות אזוריות, המחויבות שלו היא כלפי התושבים באזור הבחירה שלו, ולא למפלגה או למרכז המפלגה ומנהיגיה. בישראל אין גם כפיפות לבית דין בינלאומי לזכויות אדם, כפי שמדינות באירופה כפופות לאמנה האירופית לזכויות אדם ולבית דין האירופי לזכויות אדם, שמאפשר לכל אזרח בכל מדינה לעתור לבית הדין הבינלאומי נגד החלטה או חוק של הממשלה שלו. ולבסוף, בישראל אין כבר אפילו תרבות שלטונית של It's not done. בעבר ראש ממשלה בישראל התפטר בגלל חקירה על עבירה טכנית למדי על חוקי המטבע. שר התאבד בגלל חקירה בחשד לשחיתות. ולא מאוד מזמן ראש ממשלה התפטר לאחר שהוחלט להגיש נגדו כתב אישום. כל זאת ללא צורך בהתערבות של בתי משפט ויועצים משפטיים. היום פורסם כי בבריטניה ראש הממשלה פיטר את שר האוצר שלו על כך שהוא לא דיווח על חקירה שהוא נחקר על עבירות מס. מזכיר לנו משהו. גם שם, בלי צורך בבתי משפט, ביועצים משפטיים, באי סבירות קיצונית או כל מעורבות משפטית אחרת. כל אחד מהמנגנונים האלה שהזכרתי, ובוודאי צירופם יחד, אילו היו קיימים בישראל, היה בהם כדי למנוע מהממשלה שנשענת על רוב מצומצם, מאוד מצומצם, לבצע את המהלכים שהיא מבקשת להוביל. אלא שבישראל לא קיים אף אחד מהמנגנונים האלה, והגורם המרסן היחיד הוא המערכת המשפטית, בית המשפט העליון והיועץ המשפטי לממשלה והצוות שלו. את הכוח המרסן היחיד הזה רוצים לרסק על ידי פסקת התגברות, על ידי ביטול עילת הסבירות, על ידי השתלטות פוליטית על הליך מינוי השופטים, ועל ידי פוליטיזציה של הייעוץ המשפטי לממשלה. הרפורמות במרכאות המתוכננות מכוונות כולן להשיג שליטה של הממשלה במערכת המשפטית, ועל ידי כך שליטה בכל מוקדי הכוח במדינה, באופן שיאפשר לממשלה לעשות ככל העולה על רוחה בלי שום גורם שיכול לעצור אותה. אין דמוקרטיה אמיתית בלי רשות שופטת עצמאית. רשות שופטת עצמאית היא בעצם הבסיס לדמוקרטיה מתפקדת, להבדיל מדמוקרטיה למראית עין. התוצאה של המהלכים שמובילה הממשלה והקואליציה מטעמה תהיה מדינה ללא הפרדת רשויות אמיתית, ללא איזונים ובלמים, מדינה שבה רשות אחת בלבד, הממשלה, שולטת למעשה גם בכנסת וגם במערכת המשפטית. וכפי שהערתי בהזדמנות אחרת, אני לא מכיר הגדרה בספרות של מדעי המדינה, לפיה מדינה כזאת יכולה לחשב כמדינה דמוקרטית. שלטון ללא מצרים של ממשלה, כל ממשלה, הוא מתכון ודאי לפגיעה בזכויות אדם, ללא שום אפשרות לקבל סעד בבתי המשפט. ואני לא אתייחס כאן לכל הנזקים הנלווים הרבים הנוספים, שבגללם ציבורים רבים, גורמים רבים שהזכרתי קודם, כלכלנים וראשי הבנקים וחברות הייטק, שאותם לא מעניין הצד המשפטי כשלעצמו, אלא ההשלכות שלו.
ההשלכות של ריסוק הדמוקרטיה הישראלית הן פגיעה אסטרטגית קשה במדינת ישראל על כל מרכיבי החיים שלה. חשוב גם להזכיר בהקשר הזה שהחיוניות של חוקה נוקשה והסמכת בתי המשפט לקיים ביקורת שיפוטית וחוקתית אפקטיבית על החלטות השלטון ובית המחוקקים הם מהלקחים המרכזיים של מלחמת העולם השנייה ושל הזוועות של המשטרים הפשיסטיים בשנות ה-30 וה-40. בהתאם לכך, אחרי מלחמת העולם השנייה, אימצו כמעט כל הדמוקרטיות החופשיות חוקות נוקשות שמגבילות את השלטון ושמסמיכות את בתי המשפט לקיים ביקורת חוקתית אפקטיבית על החלטות הממשלה והחלטות הפרלמנט כדי להגן על זכויות האדם. כך במישור המקומי, הפנים-מדינתי, וכך גם במישור הבינלאומי על ידי סדרה של אמנות בינלאומיות של זכויות אדם ובתי דין שנועדו להבטיח שהאמנות האלה יקוימו. והערה בשאלת הסמכות והלגיטימציה של מהלכי הממשלה. לאף ממשלה ולאף כנסת בישראל אין סמכות ואין מנדט, גם מבחינה משפטית והיסטורית, לשלול או לפגוע מהותית במרכיבי הזהות של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. מדינת ישראל הוקמה במאי 1948 על בסיס החלטת עצרת האו"ם מכ"ט בנובמבר 47. החלטת עצרת האו"ם על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל הותנתה בשורה של תנאים שהחשובים שבהם לענייננו הם שניים. האחד, שמדינת ישראל תהיה המדינה שבה תוגשם הזכות להגדרה עצמית של העם היהודי כולו בכל רחבי העולם, ולא רק של אותם 600,000 יהודים שהיו באותה עת בארץ ישראל ושהיוו כ5% בלבד מכלל היהודים. והתנאי השני היה שמדינת ישראל תהיה מושתתת על עקרונות דמוקרטיים שיעוגנו בחוקה פורמלית שתאושר על ידי המדינה היהודית עם הקמתה. מנהיגות היישוב היהודי על כל מרכיביו קיבלה את התנאים האלה והם עוגנו באופן מפורש בהכרזת העצמאות שהיא המסמך המכונן של מדינת ישראל שעליו חתמו נציגי כל הזרמים של הציבור היהודי בארץ ישראל. בהתאם לכך נקבע בין היתר בהכרזת העצמאות שמדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות שכל יהודי בכל מקום בעולם יכול להגיע למדינת ישראל. היום מדברים על סעיף הנכד ועוד כרסומים ברעיון הזה. ובהתייחס לתנאי הדמוקרטי קובעת הכרזת העצמאות, מגילת העצמאות, כמדינת ישראל, אני מצטט, תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה בלי הבדלי דת, גזע ומין, תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות, תשמור על המקומות הקדושים ותהיה נאמנה לעקרונות של מגילת האומות המאוחדות. בהמשך לכך אפילו נקבע תאריך יעד לאישור חוקה על ידי מדינת ישראל ל-1 באוקטובר 1948. כלומר, בתוך פחות מחצי שנה מדינת ישראל בהכרזת המדינה התחייבה לאשר חוקה. זה המקור ההיסטורי והמשפטי לעקרונות היסוד של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. המושג הזה, מדינה יהודית ודמוקרטית, לא הומצא ב-1992 בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו או על ידי בית משפט במהפכה חוקתית. זה נקבע ביום הקמת המדינה על בסיס של הלגיטימיות הבינלאומית שנקבעה בהחלטת עצרת האו"ם. ולכן אותם עקרונות יסוד, שאילו הייתה לנו חוקה נוקשה ופורמלית במדינת ישראל, הם היו עקרונות היסוד של החוקה שאינם ניתנים לשינוי. הם היו מה שמכונה בחוקות הוראות נצחיות, בחוקות מקובלות הוראות שאין שום אפשרות לשנות אותם, גם ברוב של 100% של חברי הפרלמנט או במשאל עם. אלה שני עקרונות היסוד שעליהם קמה המדינה, ולשום ממשלה ולשום כנסת שנבחרת ומתחלפת כל שנה או שנתיים או 4 שנים, אין מנדט
לפגוע באופי היהודי או הדמוקרטי של המדינה, וודאי לא ברוב של 1% או 2 או 3%. דמוקרטיה היא לא דבר מובן מאליו. על דמוקרטיה צריך להיאבק נגד הכוחות הקמים עליה, המבקשים לעצמם שררה מוחלטת. מהלכי הממשלה הנוכחיים הם האיום החמור ביותר מאז ומעולם על הדמוקרטיה הישראלית ועל החזון הציוני. לכן אין מנוס ממחאה אזרחית בכל הדרכים הלגיטימיות. כל אדם וכל קבוצה וכל קהילה צריכים לבחור את דרך המחאה שלהם, ברחובות, במקומות העבודה, מול מוסדות השלטון או בכל דרך אחרת. בעת הזאת שקט הוא רפש, וכל אחד יצטרך בבוא היום לתת דין וחשבון לעצמו, לילדיו, לנכדיו, מה עשיתי כדי למנוע את הפגיעה בדמוקרטיה. אנחנו לא יכולים לדעת מה תהיה תוצאת המחאה, אך ברור שככל שציבורים נוספים יצטרפו למחאה, כך הסיכוי שהאפקט המצטבר של המחאה יניב תוצאות גבוה יותר. ולסיום אני רוצה 2 ציטוטים קצרים. נוכח דבריו של שר המשפטים בעת שהוא הציג את תוכניתו לפיהם הוא תלמידו של מנחם בגין, דברים שבעיניי הם הציניות בהתגלמותה, כמעט הכרח לצטט כמה משפטים קצרים מדברים של בגין לגבי מערכת המשפט, העומדים בסתירה חזיתית לדבריו ותוכניותיו של שר המשפטים והממשלה. אני מצטט, למדנו כי רוב פרלמנטרי נבחר יכול להיות מכשיר בידי קבוצת שליטים ומסווה לעריצותם. על כן חייב העם לקבוע את זכויותיו גם מול בית הנבחרים, לבל יוכל הרוב שבו המשרת את השלטון יותר מאשר מפקח עליו, לשלול את הזכויות האלה. זאת אפשר להשיג רק בדרך של עליונות המשפט, כלומר, קביעת החירויות האזרחיות כחוק יסוד, ומתן סמכות לחבר השופטים לבטל את תוקפו של חוק שנוגד את חוק היסוד. הציטוט הזה הוא חלק קטן בלבד מדברים ארוכים ומפורטים בדבר חשיבות עליונות המשפט של מנחם בגין, שנאמרו בוועידת תנועת החירות ושפורסמו לאחר מכן בבמות שונות במרץ 1951. אך גם אם נקפוץ 60 שנים קדימה, אל כנראה מורו ורבו דהיום של שר המשפטים, אני אביא ציטוט קצר מדברים של ראש הממשלה דהיום, מדבריו כראש הממשלה מחודש פברואר 2012, שבהם הוא דיבר על חשיבות עצמאות של מערכת המשפט. וגם פה ציטוט קצר, אני מצטט, אני מבקש שתראו לי רודנות אחת שבה קיימת מערכת משפט חזקה ועצמאית. אין דבר כזה. בכל מקום שבו אין מערכת משפט חזקה ועצמאית, הזכויות אינן יכולות להיות מוגנות. למעשה, ההבדל בין המדינות שבהן יש זכויות על הנייר בלבד, לבין מדינות שבהן יש זכויות בפועל, הוא מערכת משפט חזקה ועצמאית. זו הסיבה שאני עושה ואמשיך לעשות ככל שביכולתי כדי לשמור על מערכת משפט חזקה ועצמאית. סוף ציטוט. ואכן ראש הממשלה צודק, אין רודנות עם מערכת משפט עצמאית, ובהיעדר מערכת משפט עצמאית אין דמוקרטיה. ובזה אני אסיים להפעם. תודה לך.